טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים, בוקר טוב, ברוכים הבאים לפאנל הפתיחה של כנס אקדמיית הוויקיפדיה, כאן בבית ספר לתקשורת במרכז הבינתחומי. שמי יובל קרניאל, אני מבית ספר לתקשורת, ונמצאים איתי כאן חברי הפאנל שלנו, שאני אציג אותם מיד אחד אחד. הפאנל שלנו הבוקר ינסה לתפוס את השור בקרניו, לדבר על הנושא שהוא הלב, הליבה של האנציקלופדיה, של המיזם, של הפרויקט, של הסיבה שכולנו כאן, וזה האמינות של ויקיפדיה, של האנציקלופדיה. האמינות של ויקיפדיה והאתיקה של האנשים שעוסקים וניזונים ממנה. ויקיפדיה, כפי שכבר באמת ראינו בפתיחה המאוד מרשימה הבוקר, הפכה להיות מיזם עולמי ענקי, רב עוצמה, גדול, חזק, אולי גדול מדי. היינו צריכים להזכיר לעצמנו שמדובר באנציקלופדיה, בגלל באמת העוצמה, ואנציקלופדיה ששינתה אומנם את המושג, אבל אנציקלופדיה אחת מיני רבות. אני באופן אישי התקלתי וחשבתי לעומק על השאלה הזאת כאשר לפני כשנה פנו אליי מהוצאת שוקן ופרופסור אסא כשר, שעובדים בימים אלה ממש על האנציקלופדיה העברית המקוונת. להוציא אנציקלופדיה עברית מקוונת. פנו אליי, ביקשו ממני שאני אהיה העורך של הערכים בתחום התקשורת. והתגובה הראשונה שלי הייתה, רגע, יש ויקיפדיה. אנחנו צריכים אנציקלופדיה עברית מקוונת. ובאמת נכנסתי לזה תהליך עמוק של מחשבה על האם באמת לא צריך יותר אנציקלופדיות? האם ויקיפדיה יתרה את העולם הזה, את הדרך הזאת של כתיבת ערכים על ידי מומחים באופן המסורתי, האנלוגי של קליפת אנציקלופדיה. בסופו של דבר החלטתי לקחת על עצמי את המשימה הזאת, אבל עצם ההתלבטות הזאת, המחשבה הזאת, שזה היה בעצם הנושא היחיד שעמד על הפרק. האם יש זכות קיום לאנציקלופדיה עברית? וזה שוב, משל לכל אנציקלופדיה אחרת. ברור שהמשקל של ויקיפדיה, החשיבות שלה, הנגישות שלה, העוצמה שלה, היא דרמטית, ואנחנו ננסה לדבר על הדבר הזה היום. העוצמה הזאת היא כמובן יוצרת מלא שאלות של אחריות ושל אתיקה, בגלל שאם באמת אנחנו אלה שכותבים ומנסחים ומארגנים את כלל הידע האנושי, וואו, זה חתיכת משקל על הכתפיים, זה דבר קשה מאוד, זה מחייב באמת אתיקה מאוד מוקפדת של עבודה. כשאנחנו פה בפאנל הזה ננסה לדבר על אתיקה של ויקיפדיה, אנחנו כמובן צריכים לעשות הבחנה בין כמה גורמים. יש כמובן בראש ובראשונה מה שבאמת הגרעין הקשה, האתיקה של האנשים שהוויקיפדים שעוסקים באנציקלופדיה עצמה, ושאלות נוספות של הגורמים הצרכנים, המשפיעים, האחרים, האתיקה של אנשים שמנסים להשפיע על הערכים, יחסי ציבור, גורמים אינטרסנטיים כאלה ואחרים, גורמים כלכליים, פוליטיים, אחרים, שמנסים להשפיע על התכנים, וכמובן אתיקה שלנו כציבור ובאמצעות המתווכים שלנו, העיתונאים, אתיקה עיתונאית, עד כמה עיתונאי יכול, צריך להסתמך על המידע הזה כאשר הוא מעביר את המידע שלו. כל השאלות האלה אנחנו ננסה ככה בזמן הקצר שעומד לרשותנו לקיים דיון עם הפאנל שלנו, שהוא באמת פאנל מייצג של אנשים שכולם מכירים היטב גם את האנציקלופדיה וגם את תחומי העיסוק השונים. אני רוצה להתחיל דווקא עם האישה היחידה שבפאנל, ולא רק בשל כך. טל אלכסנדרוביץ' עוסקת ביחסי ציבור, לא רק, והשאלה שהיא ככה הגרעין למתח הזה שבין הפעילות שלנו
בוויקיפדיה לבין הפעילות של גורמים יחסי ציבור, אינטרסנטים, מתחיל בשאלה הראשונית, ואני רוצה לשאול אותך, האם בכלל אכפת לאנשים, אנשים לקוחות, אנשים שאת עובדת איתם, אכפת להם מה כתוב בוויקיפדיה, עד כמה הדבר הזה הוא מעסיק אותם, עד כמה הדבר הזה חשוב להם, עד כמה הוא קריטי בשבילם, ומה הם מוכנים לעשות בשביל להתמודד עם אותה מראה, עם אותו טקסט שמופיע באנציקלופדיה. בוקר טוב. אז קודם כל אנחנו במקום שבו דיוק היסטורי חשוב, אז רק הערה, אני מגדירה את עצמי לא כעוסקת ביחסי ציבור אלא בייעוץ תקשורת. ואני לא סתם אומרת את זה כי אני חושבת שיש פה איזה ערך ואיזשהו משקל למילים, ואני מניחה שכל אחד מכם מבין ומרגיש את מה ש... את ההבדלים בין הדברים. אז קודם כל התשובה לשאלתך היא כן, אכפת. אכפת, זה ברור שזה היבט משמעותי. ברור לכולנו היום שכאשר אנחנו מחפשים מידע על כל אחד, אנחנו קודם כל פונים לדוקטור גוגל, אחרי זה נמצא שם דוקטור ויקיפדיה, ואנחנו מתייחסים למידע שנמצא שם ברמה מאוד מאוד גבוהה של אמינות. ברור שבשלב החיפוש מקבלים תמהיל של כמה וכמה מקורות מידע, אבל אין ספק שבתוכם יש מטען אחר ושונה למקורות מידע אחרים, ואין ספק שוויקיפדיה נמצאת בדרגה הגבוהה של האמינות, יש אליה מבט מאוד מכבד כאשר אנחנו שואבים משם אינפורמציה, ולכן החשיבות היא רבה ומשמעותית. אבל לא סתם פתחתי ואמרתי שיש מין תמונה כללית, וגם כאשר אנחנו מסתכלים על הוויקיפדיה וגם כאשר אנחנו שואבים משם מידע, זה חלק ממכלול של מידע שאנחנו יודעים על מותג, אני פחות אוהבת את המילה הזאת, אבל מותג, אדם, חברה, ארגון, דמות, כחלק מאיך שהתפיסה כלפיו נתפסת. וברור שאנחנו מסתכלים על מקור מידע שיש לו יותר אמינות, יש לו יותר כוח ועוצמה. אבל אני לא סתם מדגישה את זה, כי שוב המידע והדרך שאנחנו תופסים דברים היא באמת נשאבת מזה שאנחנו לוקחים מהרבה מאוד מקומות. אז כאשר אנחנו באמת נכנסים פנימה לתוך הרזולוציה של ויקיפדיה, אין ספק שאנשים בודקים על עצמם, כן? על עצמם, על הארגון שלהם אני מתכוונת, כן? גם בגוגל ועל אחת כמה וכמה בוויקיפדיה. הניסיון שלי בסך הכל במבט על הערכים ועל על הגורמים שאני עובדת איתם ומסוכרים, מקבלים תעודה בוויקיפדיה, היא בסך הכל חיובית. זאת אומרת, בסך הכל באמת יש תחושה של אמינות, יש תחושה שמנסים לתת פה איזושהי תמונה אובייקטיבית, אם יש דבר כזה, ולא סתם אני אומרת את זה. כי כמו שלמדנו בשנה א' בשיעור הראשון בתקשורת שאין אובייקטיביות, אז גם בוויקיפדיה אין אובייקטיביות מלאה, כי אין דבר כזה אובייקטיביות מלאה. ופה אנחנו באמת באים ומסתכלים על הדברים, וכן כשאנחנו מסתכלים על זה ממבט של גורם אינטרסנטי, ואין ספק שאנחנו מייצגים גורמים שאולי המילה אינטרסנטית היא שוב מילה טעונה, אבל הם תופסים את עצמם ויודעים על עצמם דברים שפתאום הם יכולים לראות שאין לזה את התעודה המתאימה, או לזה לא מספיק מודגש, או זה בכלל לא קיים, או זה קיים בצורה שנראית מבחינתם מעוותת. ופה כן לנו יש איזשהו קושי בדיאלוג מול ויקיפדיה. אנחנו מניסיוננו מרגישים ויודעים שקשה לנו קצת לתקשר מול הדבר הגדול הזה, וכן בעבר נעשו ניסיונות, כאשר אני מדגישה מראש שאנחנו מנסים לתקשר, אנחנו עושים את זה בצורה שקופה, ברורה, אנחנו לא עושים מניפולציה, אנחנו בכלל לא במקום הזה. כשאנחנו פונים, אנחנו פונים עם מידע ברור, מוצק, עובדתי, אגב כמו שאנחנו עושים בכלל בעבודת ייעוץ התקשורת שלנו, ומביאים עובדות ומידע שאנחנו חושבים שהוא רלוונטי לגורם שאנחנו מדברים איתו. אנחנו מניסיוננו הרגשנו קושי בתקשורת הזאת, בדיאלוג, מין תחושה שאני חושבת שהיא לפעמים מופרזת וקצת חשדנית מדי. עכשיו שוב, יכול מאוד להיות שחברים אחרים פה בפאנל יסבירו למה החשדנות היא נכונה, אבל לא תמיד לחשוד זה נכון, כי באמת לפעמים אם יש מידע על כמות בוגרים, כתובת,
שנת, זאת אומרת, יש דברים שהם אובייקטיביים ונכון וראוי שהם יופיעו בצורה מדויקת. עוד הערה אחת אחרונה, אני חושבת שאנחנו כיועצי תקשורת ובכלל כמי שמתעסק עם תעודה תקשורתית של גורמים, גופים, ארגונים, אנשים, היכולת שלנו להשפיע היא גם דרך עשייה. אני מאוד מאוד מאמינה בעשייה הנכונה וממוקדת. כאשר גורם, ארגון, מבצע פעולה נכונה, ראויה, זה מקבל תעודה בוויקיפדיה ומקבל תעודה יחסית מהירה. זאת אומרת, אנחנו מניסיוננו ראינו שהרבה מאוד פעמים דברים שיזמנו ועשינו עבור עם לקוחות, מקבל את התעודה יחסית מהר ומופיע שם. היבט נוסף שאנחנו בהחלט רואים את ההשפעה, בציטוטים שמופיעים בערך, יש הרבה מאוד פעמים הפניות למקורות גלויים, כן, לצורך העניין לוויינט נגיד, ואז אם יש אייטם משמעותי וחשוב שמופיע בכלי תקשורת אחר, הוא מקבל את התעודה בתוך אותו ערך, וגם אז הצלחנו לייצר תעודה נכונה לדבר שהוא נכון, אמין. שוב, אני בכלל לא במקום של המניפולציה, אני לא חושבת שזה בכלל דבר נכון, אני לא חושבת שזה בכלל דבר שעובד, כן? ואז מקבל את התעודה דרך הכיוון הזה. תודה, אני רוצה להקשות עלייך. האם באמת חלק מאמצעי לגיטימי לתקן טעויות, כמו שאמרת, יש נתונים שגויים, אולי משהו שחוסר ידע, האם זה לגיטימי שהלקוח, או לפעמים אולי אתם כשירות שאתם נותנים ללקוח, תיכנסו לויקיפדיה ותעשו את התיקון הזה כאורחים? האם זה לגיטימי? האם אתם עושים את זה? אני חושבת שכן. אני חושבת שבהחלט נכון וראוי שנציף עובדות נכונות. שוב, הכל בהליך שקוף, אמין. אנחנו מתעסקים שוב בעובדות. גם אנחנו מבינים שלא נכתוב שזאת החברה העסקית הטובה ביותר שהוקמה בהיסטוריה האנושית. לא נכתוב את זה. אפילו אנחנו מצליחים להבין את זה. זאת אומרת, אנחנו מבינים את כללי המשחק, אנחנו מתקשרים נכון עם הדבר הזה, ואני, להפך, אני חושבת שלויקיפדיה, כמו לגורמים תקשורתיים אחרים שאנחנו עובדים איתם, יש אינטרס להיות בקשר עם, לקבל עובדות, לסנן אותם ולהשתמש בהם, כדי שהערך יהיה הערך הטוב ביותר שניתן לתת לציבור. כן, אבל כאשר אתם עושים את זה, האם אתם מזדהים כאותו גורם? אתם מזדהים כמי שפועל מטעמו? כאשר אתם מנהלים את אותה שיחה עם שאר הויקיפדים, הם יודעים שאתם הגורם האינטרסנטי, או שאתם מתחפשים לויקיפדים ניטרליים ומקצועיים? תשובה שוב היא כן, סליחה שאני עונה לך ככה. כן. התשובה היא כן, אני חושבת שזה שטות גמורה לייצר כאלה מניפולציות עלובות, הן צפות, הן עלות. הם עולות, אנחנו לא עובדים על אף אחד, אבל לכן אני גם חושבת שיש אינטרס שוב לעבוד עם גורמים מקצועיים שקופים. אגב, שוב, כמו שמול התקשורת, אנחנו ספקי מידע, אנחנו גם פה לטווח ארוך, אנחנו עובדים כי אנחנו יודעים שהיום אנחנו נמסור מידע אמין, נכון, מדויק, אנחנו נהיה פה גם מחר ומחרתיים, וככה גם כלי התקשורת שאנחנו עובדים מולם, וככה גם ויקיפדיה. אין לי שום אינטרס להכניס מידע שגוי, שקרי, לא נכון, גם אם לעשר דקות אני אוכל להתהדר באיזושהי רמאות, זה לא נותן כלום, זה לא נכון. לכן שוב אני אומרת, הכיוון וההיבט הוא לא מניפולציה, הכיוון וההיבט, שזה בכלל מה שמנחה אותנו בכל העבודה שלנו, זה לתת מידע נכון, איכותי, רלוונטי, בזמן נכון, שמשרת את הלקוח, אבל גם את הציבור ואת המידע ואת העניין. תודה רבה. אני רוצה לעבור אליך, אליאב אלאלוף, גם עוסק בתחום הזה של ייעוץ תקשורת ויחסי ציבור. ואותה דילמה, האם גם, טל אומרת, אנחנו מתייחסים לויקיפדיה בעצם כעוד כלי תקשורת. אנחנו עובדים מולו באותה צורה של שקיפות ומקצועיות שאנחנו עובדים מול כלי תקשורת אחרים. האם גם אתה רואה את ויקיפדיה כפלטפורמה של אמצעי תקשורת, או שזה... יש לו עוד מאפיינים ייחודיים, אבל שוב, האם אתה תמליץ ללקוח שלך, או אולי תיתן לו את השירות הזה בעצמך, לנצל את האפשרות הפתוחה לעשות שינויים, עדכונים, תיקונים, כדי שהערך שלו בויקיפדיה יהיה הערך הטוב ביותר שאפשר? ושוב, אני מזכיר לכולנו, בדרך כלל הערך שלנו בויקיפדיה יופיע ראשון בחיפוש בגוגל. כלומר, שאנחנו נותנים לאנשים את השירות הכי בסיסי של הדימוי שלהם,
התוצאות שלהם בגוגל, אולי זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות. אז מה אתם עושים? קודם כל לדייק, אני לא מתעסק בייעוץ תקשורת, אני מספק שירותים של PR דיגיטלי. זה לא, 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 זה לא אותו דבר, אני מתעסק רק, רק באינטרנט, לא עובד מול עיתונים וכולי. לשאלתך, לי יש כיום 40 לקוחות, חלקם אליאב אלאלוף. הצגנו אותו, אליאב אלאלוף, מנכ"ל רהב מדיה דיגיטלית. מדיה חברתית, כן. יש לנו עשרות לקוחות, מעולם אף אחד לא פנה וביקש שיגעו לו בערך בוויקיפדיה, אז אני לא יכול להגיד לך ש... זה גם לא שירות שחשבנו להציע, או אנשים שאני מכיר די מקבלים את הערך שכתוב עליהם שם בתור עובדה מוגמרת, לטוב ולרע, למרות שברור שזה לא ככה, ואפשר גם להתווכח לגבי הסדר שמוצגים דברים. אם אני מציג על מישהו בערך שלו משהו שלילי קודם ואחרי זה את הדברים החיוביים, או את הדבר החיובי קודם ובסוף את הדברים השליליים, זה גם סוג של שאלה. עדיין הכל עובדתי והכל נכון, אבל הרושם שונה אתה בוודאי יכול לייצר. אליאב, אתה מקבל את ויקיפדיה כגזירת גורל? אתה לא נותן ללקוחות שלך שום שירות ביחס לאותו מקור מידע כל כך חשוב וקריטי לגבי הדימוי שלהם, לגבי המותג שלהם, בתוצאות החיפוש בגוגל? כלומר, זה, זאת אומרת, בזה אני לא נוגע? קודם כל, כן. האמת, זה משהו שהוא מונה על ידי לקוחות, ולקוחות כרגע לא ממש מוטרדים מזה. זה לפחות הקורות שלנו זה קורפורטס, תאגידים. מבחינת למה הם לא מוטרדים מזה? אז זה באמת שאלה ששאלתי את עצמי, כי אם זה התוצאה הראשונה שיש עליך בגוגל, וזה בוודאי אמור להפריע לך. אלא אם כן, זה לא מייצר כזה אפקט. זאת אומרת, אנשים מתייחסים לזה יותר שמחפשים משהו או לכתבה עיתונאית אם הם עיתונאים, או שזה כתבה אקדמית אם הם סטודנטים, אבל אולי הם פחות מתרשמים מזה מוויקיפדיה מאשר מכתבה בעיתון. זה גם אופציה, אני לא יודע. לתחושתי גם האתגר האמיתי של ויקיפדיה הוא יותר באספקט הכלכלי, זאת אומרת שאם יהיה אם לערך בוויקיפדיה יהיה שווי כלכלי משמעותי, אז אני חושב שרוב העבודה של האורחים של ויקיפדיה יהיה בכלל להתמודד עם הרבה מאוד ערכים חדשים, פיקטיביים ולא קשורים לכלום, שיצרו אותם רובוטים. יש תעשייה שלמה שהיא לא קשורה לעולם האנציקלופדיות באינטרנט, זה נקרא תעשיית הסרגלים, שהם שותלים סרגלים, שאתם גולשים באינטרנט, מחוץ לפייסבוק, ואתם עושים דאונלואוד של משהו, לא משנה מה אתם מורידים, למחרת אתם פתאום שמים לב שיש איזה בועית חיפוש חדשה כזאת, שלא ידעתם שהיא שם, של כל מיני מנועי חיפוש, שהם משלמים לזה הרבה כסף. והם משלמים הרבה כסף על זה שאתם תורידו סרגל עם מנוע חיפוש שאתם לא יודעים עליו. ואחרי זה באופן טבעי אתם מתחילים להשתמש בו. אתם אגב לא יודעים איך להוריד את זה, כי זה כמעט בלתי אפשרי. והתעשייה הזאת היא בעצם מייצרת הרבה מאוד דברים שהם כאילו לכאורה לא קשורים, אבל אחד הדברים שאני מעריך שהיא תייצר בשנתיים הקרובות, זה ערכים אוטומטיים לכל מי שרוצה בוויקיפדיה, בלי לשאול אף אחד, זה פשוט יצוף אפילו ל-10 דקות, 20 דקות, לא משנה, וזה יעשה לכם המון המון עבודה. של למחוק את הערכים על כל מיני nobodies שסתם לחצו על כפתור וזה עשה להם ערך. וכל זה... כן, עכשיו, מה שיפה בדברים האלה, כשיש לך רובוט של חברה אחת שנתקל ברובוט של חברה אחרת, אז הוא מסיר את המנוע החיפוש של החברה האחרת ומתקין את שלו. ויש מחשבים שזה הורס אותם כי כבר שמים את הפיצ'ור הזה בהכל, אז יש לך כאלה שמנסים מחליפים, מחזירים, מחליפים, מחזירים, מחליפים, מחזירים,
ובינתיים המשאב הזה זה המחשב שלך, ה-CPU. אז זה נראה לי הרבה יותר מאיים על העתיד של ויקיפדיה מבעיות של אתיקה. עוד דבר אני אקשה עליך, מה אתם עושים? אולי באמת אתם לא, הלקוחות לא מתעניינים בזה, אבל כשנתקלים בטעויות בוויקיפדיה, במקומות שבהם טעויות עובדתיות, טעויות של רלוונטיות, מידע חסר וכדומה, האם הלקוח יודע למי לפנות, הוא יודע איך לתקן את זה, הוא נעזר בך בדברים האלה, הוא עושה את זה במקורות אחרים, עד כמה יש אפשרות באמת באמצעות ייעוץ מהסוג הזה לתקן טעויות בוויקיפדיה ולהעלות את האמינות שלה במקום שבו יש טעויות ושגיאות? האמת שלא נתקלתי בסיטואציה כזאת, אבל אם הייתי נתקל אז הייתי מחפש מישהו שמכיר מישהו בוויקיפדיה ומבקש ממנו עזרה. ככה זה עובד. כלומר, זה לא משהו שאתם עושים בעצמכם? זה לא, לא יודע, לא הייתי חושב על זה, בוא נגיד ככה. כן. אני... יש כבר כמו עולם שזה קורה. מה זה? יש כבר כמו עולם שזה קורה, שאנשי תקשורת קוראים לויקיפדיה, זה בטח שזה קורה. ישראל למשל. לא על הבמה הזאת, אבל. כן. סתם, אני ככה, בהכנות ככה לפני הפאנל הזה, אז ככה הצצתי בכמה אתרים שחשבתי שיהיה להם... יהיה בהם עניין, או שתעלה בהם השאלה הזאת של השפעת אנשי יחסי הציבור, לא, אלא כמובן שיושבים לצידי, שכן, וככה, סתם אני אתן לכם כדוגמה, הסתכלתי באתר של יאיר לפיד, נו, אתר כמובן מעניין, הערך, כן, בערך של יאיר לפיד כמובן, ו... סביב השיחה, בשיחה סביב הערך, אז ממש לפני באמת חודשים ספורים, מישהו ציין שיש לו תואר שני בתוכנית לימודים לתלמידים ללא תואר, בשיחה, אחד הוויקיפדים כותב, מי כתב את זה? היחצן שלו? לפי הכתבה, גם אותו, קיצור, מי כתב את זה? היחצן שלו. כלומר, בשיחה עולה באמת השאלה, האם מי שכתב את אותו דבר זה היחצן שלו, אולי להפך וכדומה. ואני רוצה בנקודה הזאת אולי לשאול אותך, דוד שי, האם באמת... אין פעילות של אינטרסנטים, של יחצנים, של בעלי האינטרסים שמנסים להשפיע על התוכן של הערכים שלהם, זה הערך, הוא מקצועי, ואנחנו פה רק בשביל להיות שקופים ולשרת את הלקוחות. מפתיע לגלות שהפעילות של היחצנים בוויקיפדיה דלה להפליא. כלומר, פה ושם באמת מגיעים יחצנים, לפעמים בפעילות מצומצמת, לפעמים בפעילות בולטת, אבל זה הרבה הרבה פחות ממה שלדעתי היה ראוי שיקרה. בהחלט יש הרבה נושאים שראוי לקדם אותם באמצעות ויקיפדיה, והיחצנים לא מודעים לזה. זה לא שאני מזמין אתכם לבוא לכתוב פרסומת בויקיפדיה. לא, הוא אומר, לא הייתי מתקן טעות, הייתי מחפש חבר ש... אז שזה דרך אגב טעות גמורה. מפני שברגע שגיליתם טעות בוויקיפדיה יש שתי אפשרויות, אחת לתקן אותה מיד רצוי עם אסמכתה לעובדה הנכונה וכל אחד יכול לתקן בוויקיפדיה, אפשרות שנייה אם אתם עם פחות ביטחון זה לעבור לדף השיחה של הערך, בכל ערך יש דף שיחה, ולכתוב בדף השיחה מצאתי טעות, הנה כאן יש אסמכתה למידע הנכון, בבקשה תתקנו אותה. זה דרך מאוד מאוד יעילה ולא צריך לפנות דרך חבר שמכיר חבר.
אבל אני רוצה להביא דוגמאות למה שאמרתי. אולי הדוגמה שהכי כואבת לי זה היחצן של כולנו, דובר צהל. הקשר שלו עם ויקיפדיה הוא פשוט כואב, כי אחת הבעיות שיש לדובר צהל תצלומים שאינם, שאי אפשר לפרסם אותם בויקיפדיה בגלל מדיניות זכויות יוצרים של דובר צהל. לפני שנים אחדות, כשהייתה משלחת של צהל להאיטי, הייתה תמונה נפלאה בעיתונים שהראו קבוצת חיילות במדים יחד עם יולדת שניצלה מרעידת האדמה, ואמרתי לדובר צהל, תן לי לפרסם את התמונה הזאת בויקיפדיה, רק תדע, יש לנו כללים, אנחנו צריכים שימוש חופשי בתמונה הזאת. אחרי 3 חודשים של מסע ומתן ביני ובין דובר צהל, הבנתי שאני מחבל בביטחון המדינה. כל כך הרבה קצינים מדובר צהל ניסו לעזור לי, וכל אחד הסביר לי, ידיי כבולות, עוד לא קיבלתי אישור מהאיש שמעליי. זה פשוט נורא. הדבר היחיד שאפשר כרגע במצב הנוכחי זה להציג את צהל כצבא כיבוש. כדי להציג אותו כצבא חמלה, אתה צריך לעבור מחסום בלתי אפשרי. אז אני אומר, זו דוגמה ליחצן פשוט שנכשל בתפקידו. אבל בויקיפדיה העברית. לא, בויקיפדיה בכל העולם. אני רציתי לפרסם את התמונה הזאת ב-285 שפות, ואם דובר צהל היה משתף פעולה, הייתי עושה את זה. הוא לא שיתף פעולה. אבל זה לא מעזה, שהפלסטינים מצלמים זה יש. כמובן, כי הן מפורסמות. אני רוצה להציע לסיכום, אולי אחת הסיבות לזה שאנשים, אישי ציבור או חברות, שזה אפילו הפתיע אותי, לא ממש מתערבות או לא ממש מציקות, אולי, אולי, בגלל שאפילו הם מרגישים שהערכים הם הוגנים. גם אם לא מספרים את התמונה המלאה, וגם אני לגבי הערך של עצמי, גם אם אני יודע שלעולם כל כתב שישב מולי ישאל אותי על ימי במקומון בירושלים, כי זה משהו כבר בערך בוויקיפדיה. מצד שני, אין לי גם טענות לערך שלי או של התוכנית שלי בוויקיפדיה, הוא הוגן. אני אעשה את זה. אבל בסופו של דבר אין לי טענות, ויכול להיות שיש גם אישי ציבור כאלה שהם מאוד חרדים לתדמיתם בדרך כלל, ומאוד אובססיביים לפעמים, ומתקנים ומנקים לעצמם את הגוגל והשד יודע מה, שנכנסים לוויקיפדיה ואומרים, זה בסדר. אז זה לא אומר שאני האיש שהמציא את הגלגל בתחומי, אבל זה הוגן, זה טוב, זה בסדר, ואולי מוטב להניח לזה ככה. כן, גיא, האם נתקלת אבל, במהלך השנים, בסיפורי ויקיפדיה שהיו טעויות, שהיו כשלים, שהיו אגדות אורבניות, הרי זה דבר שקורה בתקשורת שוב ושוב, האם גם נתקלת במקרה שזה קרה בויקיפדיה? אז התשובה היא לא, לא קרה לי, וגם הסיקור שלנו את העולם הזה, ואגב שוב, יכול להיות שאני, שכמובן יש סיפורים שאני לא ער להם או לא מודע להם, פשוט לא נתקלתי בדבר כזה. יכול להיות שהיו, ושוב, אף אחד אפילו לא גילה את הטעות, כי גם מי שאמור לגלות את הטעות בויקיפדיה, כמו שאמרנו, אבל אני לא נתקלתי. תודה. אני רוצה לעבור לאחרון הדוברים שלנו בסיבוב הראשון, יון פדר, העורך הראשי של ויינט. ושוב, הייתי אומר, מקור מתחרה למידע, גם אנציקלופדיה. השאלה שלי אליך, יון, היא שוב, מנקודת מבט של האתיקה העיתונאית דווקא. כלומר, עד כמה אתה והמערכת שבאחריותך יכולה להסתמך על המידע בויקיפדיה, עד כמה ההסתמכות על ויקיפדיה מהווה עמידה בקריטריונים של העיתונות, שמחויבת כמובן לדיוק, להצלבה של מידע, לעדכון. איזה מין קלישא, איך משתמשים בויקיפדיה בעיתונות? אני רוצה לקוות שהכתבים והעורכים שלי לא מסתמכים על הוויקיפדיה באופן בלעדי או מוחלט, אבל זה נכון ביחס לאינטרנט כולו. כלומר, אני חושב שהאינטרנט בניגוד חלקי למקצת מכלי התקשורת המסורתיים, מטיל אחריות על הנמען, במובן הזה שהוא צריך לחשוד לעולם כל מה שהוא קורא. במובן הזה זה נכון ביחס לויקיפדיה, כמו שזה נכון ביחס לכל אוקיינוס המידע שמצוי באינטרנט, אפילו קצת גם ביחס לתכנים שאני אחראי אליהם, כי לעולם כולנו טועים. יחד עם זה, תוחלת השגיאה, מניסיון שלי לפחות, תוחלת השגיאות בויקיפדיה היא צנועה להדהים.
קודם דוד אמר לי שבוויקיפדיה באנגלית היא נמדדת בטווח של שעות. הניסיון שלי עם ויקיפדיה כמעט לא נוגע בשגיאות עובדתיות. הבעיה שלי במידה שיש כזו עם ויקיפדיה היא לא ביחס לעובדות כגון תאריכים, מידע גיאוגרפי, היסטורי, טכני וכן הלאה, אלא האופן הכללי שבו ערך מוצג. באיזה, איך ניגש הויקיפדיסט שכותב אותו, איך הוא תוקף את הערך, את המכלול, הראייה הכוללת. סדר עדיפויות. סדר עדיפויות, הערכות, פרופורציה של ערך כזה לעומת ערכים אחרים וכן הלאה. אבל ברמת העובדות אין לי טענות. אחד. שתיים, האם משתמשים אצלנו בויקיפדיה? אני מניח שכן. כלומר, לפני שבאתי לכאן עשיתי סיבוב קטן בדסק, חדשות שאלתי עורכים, ניגשתי לכמה עורכים, אמרתי, עד כמה אתם משתמשים בויקיפדיה? אז כולם אמרו, פחות או יותר תשובה, כן, אנחנו מעיינים, פה ושם, זה מקום מצוין להתחיל ממנו, לעולם לא נסתמך רק עליו, אבל בהחלט זה מקור שהוא לגיטימי לפחות כמו כל מקור אחר באינטרנט, ובחלק גדול מהמקרים יותר. הערה מספר 2, הערה מספר 3, אני מוכרח לומר ביחד לדברים שאני שמעתי כאן, אז יכול שהבאת לכאן שני צדיקים בסדום, אבל אין מצב שיחצנים וגורמים אינטרסנטיים לא כותבים או משכתבים או מתערבים בערכים בויקיפדיה. הם פשוט לא מעודכנים פה. זה פשוט לא יעלה על הדעת, אנחנו נתקלים בזה שוב ושוב. אני כן יודע שנפח הויקיפדיסטים, כולל בויקיפדיה הישראלית, הוא כזה גדול, שהמניפולציות הללו בסופו של דבר עוברות תהליך של סינון ושקלא וטריא ודיאלוג כזה שבסופו של דבר גם המניפולציות האלה מוכרות ומוכחדות במידה רבה, אבל לבוא ולומר שהן לא קיימות in the first place זה פשוט לא אמת. תודה. זהו, בשלב זה. זהו, בשלב זה. אגב, עוד הערה אחרונה, לפני כמה שנים דוד צלצל, אני לא יודע אפילו אתה זוכר את זה, ובא בטענה על כך שבכתבה כלשהי בוויינט, נתח גדול מאוד מהכתבה הועתק מוויקיפדיה, ולמה לא נתת לנו קרדיט? לא יודע אם אתה זוכר את הסיפור הזה. זה קרה לי עם כמה עיתונים. עכשיו, זה היה איזושהי כתבה, נדמה לי, על איזושהי להקה של... יכול להיות. עכשיו, זה היה איזושהי להקה, אני לא זוכר מה זה, היה איזושהי להקה, נדמה לי של מטל רוק, ואז אני אומר, מה אתה אומר? זה באמת לא בסדר, אתם יכולים לקבל קרדיט, ואני הולך לעורך של מדור המוזיקה דאז, מאור, מה הולך כאן? אומר, בואי נה, תאמין לי, לא ידעתי בכלל שיש ערך כזה בויקיפדיה. אז אני אומר, אז מאיפה הבאת את התכנים הללו? הוא אומר, לא נעים להגיד לך, אבל אני העתקתי אותם מהחוברת שנלוותה לאותו דיסק. עכשיו, מה שזה אומר זה את הדבר הבא. הכתב שלי והויקיפדיסט שכתב את הערך, שניהם לקו באותו מכשול. הם העתיקו טקסט שבסופו של דבר מי שכתב אותו זה גורם אינטרסנטי, כן? היחצן של אותה להקה או חברי הלהקה עצמם. ואני משוכנע שנתח עצום מהחומרים של ויקיפדיה חופפים במידה רבה חומרים שהופיעים בתקשורת, לא כי הם נלקחו מויקיפדיה, אלא הם נלקחו מאותו מקור שלישי, שהוא, מה לעשות, הרבה מאוד פעמים אינטרסנט. נהדר, סיפור נהדר. מאוד יכול להיות. זאת אומרת, בסדר גמור. זה אתה במקרה? יש, אז אני מניח, אגב, זה מעניין הסיפור הזה, כי יש כאן איזו דינמיקה של תכנים באינטרנט שזולגים מישות אחת לישות אחרת, אתה כבר לא יכול לעקוב אחרי המקור, וזה בעצם הסיפור של תוכן גולשים. וזה בעצם הסיפור של האינטרנט כולו, כן? של איזושהי מזיגה דינמית, אקטיבית, נורא מרשימה, שמעשירה זה את זה, לישויות תוכן שכבר אי אפשר לעקוב את הטרייסס המקוריים שלהם, וברור שנתח השגיאות שמתגלגל מיד ליד הוא עצום. כן, זה סיפור נהדר אני חושב, שבאמת מלמד את המורכבות של, גם של זכויות יוצרים, כאשר מראש הרי כל הרעיון בויקיפדיה זה שאין זכויות יוצרים על התוכן, הוא תוכן פתוח לשימוש. אגב, אני מוכרח... חשוב לדייק. התוכן בוויקיפדיה מוגן בזכויות יוצרים כמו כל יצירה אחרת, אבל הרישיון של כותבי ויקיפדיה שניתן לעולם כולו זה לצטט באופן חופשי את התוכן הזה תוך ציון שהמקור הוא ויקיפדיה. ו-
וחשוב מאוד לשים לב לנקודה הזו תוך ציון המקום. נקודה אם יש מורים בקהל שמקבלים עבודה שתלמיד העתיק מוויקיפדיה, הם צריכים לתת ציון נכשל, לא כי התלמיד העתיק, כי אם שאלתם שאלה שהתשובה לה נמצאת בוויקיפדיה, התלמיד עמד במשימה ב-100% כשהוא העתיק מוויקיפדיה. תנו לו ציון נכשל, כי הוא לא כתב מקור ויקיפדיה. אגב, דוד, אפרופו זכויות יוצרים, דוד, אני מציע לך שתבדוק את עניין דובר צה"ל שוב, כי דיברתי איתו במקרה לגמרי לפני שבועיים, ולטענתו כל מה שהוא מעלה לאתר משוחרר לשימוש גורף. אני מדבר תמונות, זה חל גם לגביכם. זאת טענתו, אבל כדאי שתבדקו את זה שוב. העיתונים הם כולם קומרשיאל, זאת אומרת אסור לאף עיתון בעולם להשתמש בחומר של דובר צה"ל בלי לקבל אישור מדובר צה"ל. אתם יודעים, אנחנו פה באקדמיה ובבית ספר לתקשורת, ודיברנו על זה שהתלמידים משתמשים בוויקיפדיה. אתם יודעים שמבחינת עבודה אקדמית אי אפשר להסתמך על ויקיפדיה, זה מסורת של עבודה באקדמיה. למעט אולי חריגים שמקבלים את זה, אבל בדרך כלל כאשר אנשים כותבים... לא כמקור בלעדי. כן, לא כמקור בלעדי, לא כמקור אקדמי, לא כמקור... אפשר כמובן להשתמש בו כשדה מחקר, וזה עושים רבים מאוד, אבל השאלה שעומדת ביסוד, וננסה לפצח את זה פה בעוד סבב מהיר בינינו, ככה הזמן שלנו כמעט מסתיים, זה באמת האמינות של המידע, והשאלה ש... כמה זמן בעצם לוקח למידע שגוי עד שהוא מתוקן? הרי ברור שעולה מידע שגוי מסיבות שונות, בין אם זה גורמים אינטרסנטיים, בין אם זה פשוט טעויות. יש לי דרך לבדוק את זה. כמה זמן זה לוקח מהניסיון שלכם? אני אעשה סבב מהיר. יש לי, הדוד הזה עם המחשב. אתה מוכן רגע להיכנס לערך על שמי בוויקיפדיה, ואני אגיד לכם למה. לפני שיצאתי לכאן, אמר לי אחד האורחים, עזוב, אי אפשר לסמוך על זה, תמיד יש שגיאות. הוא שתל בערך שלי דרגה צבאית במילואים שהיא שונה מהדרגה האמיתית שלי. עכשיו נשאלת השאלה... לא, אתה רואה את זה אתה רואה את זה בגוגל. רק שנייה. סליחה? כלומר, הוא תיקן חזרה לסגן אלוף. אוקיי, אז אני במשך כשעה הייתי אלוף משנה. כמה? 36 דקות הייתי אלוף משנה וחזרתי להיות סגן אלוף. עכשיו, זה בדיוק מראה תוחלת החיים של שגיאה בוויקיפדיה, ובעיניי זה מאוד מרשים לזכותה של ויקיפדיה. נהדר. אבל אני סיפור קטן בהקשר הזה שאני חייב, שדווקא ציון לשבח, שעשינו את הכתבה הזאת לפני 7 שנים, ישבנו עם עוזי כהן המנוח במשרדו, וכחלק מלהראות לקהל איך זה עובד, אז אמרנו לו, בוא תיכנס אתה ותשנה לעצמך את הערך, תראה איזה יופי. והוא נכנס והוא כתב על חיבתו לשפנים ועל זה שהוא מקפיד להתקלח 3 פעמים ביום ולהתגלח אפילו 5, זאת אומרת אחת לכמה שעות, והרחיב והרחיב והרחיב, ואני חושב שזה היה שם איזה 4 ימים, אני בדקתי. והסיפור הזה מראה את הדרך שוויקיפדיה עשתה מאז הפרשייה המצערת ההיא. אני רוצה עוד הערה אחת, אני חייב לחזור בתשובה. לפני בערך 5 שנים אני הופעתי בכנס של איגוד האינטרנט הישראלי, וויקיפדיה העברית הייתה די בתחילת דרכה, ואמרתי איזה ממשפט שעד היום מצוי בגוגל, משהו כמו הוויקיפדיה היא תהיה תוך כמה שנים לוויתן כבד, שמן וגוסס. וטענתי שחייב להיות איזשהו אינטרס מסחרי שיניע כל הזמן את המנוע הזה ויגרום לכך שהערכים יעודכנו וכן הלאה. התבדיתי. אני חוזר בתשובה, ויקיפדיה הוכיחה שיש איזושהי אנרגיה שמחוללת אותה שהיא בלתי פוסקת והיא תמשיך להתקיים גם בעתיד. וואה, רק בשביל זה היה שווה את הפאנל. אליאב, טל, דוגמה לטעויות בוויקיפדיה שתוקנו או לא תוקנו? אני מכיר ערך על מישהו שהוא לא כזה חשוב, לא סלברטי או משהו, והוסיפו לו 3 שנים לגיל. וכמה זמן זה היה? זה כבר
עדיין שם. זה הרגע. אולי זה תהיה. זהו שזה לא. חבר של אליאב, לא? כתוב שהוא בן 71, הוא בן 68, וכנראה שזה קובע כל שנה שם. טוב, זה לא ג'יידייט, זה שם הגילו, כן. טל, דוגמה? האמת, שוב, בכמה מקרים הצפנו נושאים ודברים, בחלק מהמקרים הם התקבלו, בחלק לא, ובסך הכל באמת הטיפול היה מהיר ובדרך כלל אמין, אבל שוב, סליחה שאני פה במיוט, ואני יודעת שאני הקול הרע פה בפאנל, כי אני היחצנים. קול הטוב. אוקיי. אבל כן, אני אומרת לכם, כמי שלעיתים מולנו, אנחנו כן פונים בשקיפות ופונים מתוך, שוב, אינטרס משותף, אני חושבת, לייצר את הערך שהוא יהיה יותר נכון ויותר טוב לכולם. לפעמים יש מין מצב כזה של אין הסבר, אין תשובה, מין איזה משהו כזה שהוא גדול מכולנו, ואני חושבת שכן נכון לקיים דיאלוג. אתם לא חייבים תמיד לקבל הכל. אני חושבת שוב שכן, ובעניין הזה אני מקבלת דווקא את מה שדוד אמר, אני חושבת שיש לנו אינטרס משותף. דוד, סיפור? לפני שנים רבות התפרסם שבוויקיפדיה האנגלית יש טעות בערך על אחד בשם סיגנטלר, והיה על זה רעש בכל העיתונים. אני אומר, who the fuck is סיגנטלר? היו מיליון ערכים בוויקיפדיה האנגלית, ומכל המיליון תפסתם ערך על אחד, סיגנטלר, שחוץ מאמא שלו אף אחד לא שמע עליו, ושם מצאתם טעות. זה באמת הבעיה הגדולה של ויקיפדיה? אז יש בעיות בוויקיפדיה, היא לא מושלמת. ואם אני אומר את זה, תאמינו לי שזה עולה לי בדם. אבל היא לא מושלמת. אז הנקודה אבל שצריך לחשוב, אנחנו כל הזמן מדברים על האמינות של ויקיפדיה, אבל צריך לדבר על משהו יותר רחב, על האמינות של כל מקורות המידע. ויקיפדיה לא יותר אמינה מאשר מקורות המידע שעליה היא מתבססת. ולכן בוודאי יכולות להיות טעויות בה, כפי שיש טעויות במקורות מידע אחרים. זה אומר תמיד להיות חשדן. אנחנו בערכי רפואה כותבים, נא לא לנתח אנשים לפי המידע הרפואי שמופיע בוויקיפדיה. אבל גם בעניינים פחות קריטיים, אם המידע חשוב לכם, בוודאי שלא צריך להתייחס לוויקיפדיה כאל סוף הדרך, אלא כאל תחילת הדרך. אני רוצה לפתוח את הדיון להערות קצרות ושאלות מהקהל, כן. זה נכון, אתם באמת כשפונים בשיחה אתם בדרך כלל מגיבים, אבל קרה לי שהערתי כבר על ערך לא הכי מרכזי, שהיה שם איזה משהו, ופשוט זה יכול להיות שזה כבר לפחות חצי שנה שבדקתי אחרי זה, זה לא שזה, אף אחד לא התייחס לזה. טוב, זה לא סודות. אוקיי. אנחנו צריכים עוד אנשים שעזרו לנו. בסדר, אז אוקיי, אז אם עוזרים אז אתם לא מתייחסים. לא, אבל אם תפנה בלוח המודעות. אוקיי, אני רושם לעצמי את זה. מעבר לעובדה הזאת, אתם דיברתם על טעויות שמתקנים. היה פעם כתב של ערוץ אחד בשם רם גלבוע, אמר בוא נעשה פרובוקציה. כתב הר גלבוע, קרוי על שם רם גלבוע, שבוע אחרי זה הוא חזר, לא תקנו את זה, הוא הראה את זה בטלוויזיה, ואז אם אתם זוכרים, היה רעש גדול. ההיסטוריה נשארת תמיד, אבל התיקון היה תוך כמה דקות. כן. הוא טוען שזה שבוע לא תוקע. לא, אפילו פרסם בלייזר שזה אוקיי. נקודה שחשוב להגיד, ואולי אפילו נכתוב את זה בערך רם גלבוע, המעשה שרם גלבוע עשה זה עבירה פלילית שעונשה 3 שנות מאסר. בן אדם לא רץ לכתוב בעיתון, תשמעו, אנסתי אישה, היה כיף. הוא עבר על חוק המחשבים, האיש הזה הוא עבריין פלילי. לשמחתנו הרבה, רוב האנשים אינם מנסים, רוב האנשים אינם שודדים, רוב האנשים לא משחיתים ערכים בוויקיפדיה כדי להוכיח משהו. אוקיי. עוד שאלות, כן. כן? מיד. רק, זה קוריוז שאולי יענה את האנשים פה, קורה שיש לנו כותבים בוויקיפדיה
הסיפור של אותו אמן או המרכז שלו בא לסוכן המייצג שלו ואומר לי יש בלעדיות על הפרטים של הסוכן, אני מבקש שתבדקו את הערך, אני מבקש לא תבנו על האמן הזה. לא דובר צה"ל, סוכנים של אומנים, פניתם לאומן, אסור לכם לעשות את זה ולהסתמך במידע. טוב, חופש מידע זה לא דבר שכולם אוהבים. כן. טוב, יש עוד הרבה נושאים מעניינים לדבר עליהם בוויקיפדיה. אנחנו פשוט לקחנו, אנחנו עוסקים באתיקה, בניגודי עניינים, אבל אתה צודק לגמרי כמובן, זה... כן. הייתה קריקטורה של ילד שהמורה שואלת אותו למה לא הכנת שיעורים, הוא אומר הייתה הפסקת חשמל ולא יכולתי להיכנס לוויקיפדיה. עכשיו לפני שנתיים ישב פה, באיפה שזה היה, אדם שסיפר שבאו אליו והראו לו שיש לו ערך בוויקיפדיה, הוא נורא שמח, הסתכל, ראה שהשנת הלידה שלו לא נכונה, אז הוא מיד תיקן את זה, ואז למחרת שהוא בא, העורך שינה את זה בחזרה. וזה מביא אותי לנקודה שאתה מסתכל על הערכים של הוויקיפדיה, המילה truth, המילה אמת, לא מופיעה, מופיעה המילה reliability, שהכל יהיה אמין ונכון, ואחד הדברים שנחשבים אמינים זה עיתונאים, כלומר כתבות בעיתון, מה שלא נחשב אמין זה ידע מדעי מתוך פורומים ובלוגים, ולפי דעתי כל השטויות שאני ראיתי בוויקיפדיה וראיתי לא מעט זה תמיד עיתונאים שכתבו שטויות. כן. אני כותבת בוויקיפדיה ברוסית, והשאלה שלי בקשר לשיתוף פעולה נוכחית או אפשרית בין וויקיפדיה ועיתונאים, הפעם בתחום טלוויזיה דווקא. לפעמים יש צורך לעשות קישור חיצוני, לא להעתיק. קישור חיצוני מהכתבה לסרט שמתאים, וזה קשה מאוד, נגיד ספציפית בערוץ היסטוריה. בערוץ ההיסטוריה יש הרבה סרטים טובים קשורים להיסטוריה של ישראל, ונגיד אני ראיתי לא מזמן סרט על גדעון האוזנר, סרט טוב לטעמי, אבל מה שבטוח 95% מאוכלוסייה של דוברי רוסית בעולם לא יודע כלום על האינפורמציה בסרט הזה. ישראלים קצת יודעים, אבל רוסים בכלל, דוברי רוסים לא יודעים. ואני רציתי לעשות קישור, אין איפה לקחת. הסרט הוא בכלל מערוץ ראשון, ומערוץ ראשון מצאתי אותו ביוטיוב, אבל ביוטיוב בחיים לא יודעת, חיים לא ימחקו או מחר. אבל סרט של ערוץ ראשון זה מדינה, זה כאילו ערוץ מדיני. למה בהיסטוריה אני אומרת? כי רק בהיסטוריה יש כתוביות ברוסית, וזה כל ההבדל. ואני לא יכולה למצוא את הקשר. אפשר איכשהו לארגן את זה, זה מעל בבאר, זה מיליון אפשרויות. טוב, תודה רבה. מגיע לזה בהמשך היום, האמת, בנושאים האלה. עוד כן. עוד שאלות הערות? אוקיי, נעשה סבב מהיר של התייחסויות, תגובות, מישהו רוצה? משהו? לשאלתך, אני אחראי. אתה מוזמן לבוא אליי בטענות על כל מידע שגוי שאתה פוגש בוויקיפדיה. אבל... אני לא רוצה לבוא...
אוקיי, אז זה באמת מאוד קשה. אני הייתי מאוד שמח אם ראש העירייה כאן הייתה מבטיחה לי שכל פעם שאני חוצה כביש אני אגיע בשלום לצד השני. היא לא מוכנה לתת לי את ההתחייבות הזאת. החיים מלאים סיכונים. הסיכון שנתקלת במידע שגוי בוויקיפדיה הוא אחד הקטנים ביותר שבהם, אבל אני אומר, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו כדי לצמצם את הסיכון הזה. וכמובן שאם נתקלת בטעות, אז אמרתי, יש דף השיחה, יש אפשרות לתקן מיד, יש דרכים לפעול כדי לתקן טעויות. הדברים הם לפחות מתוך כוונה להגיע לתוצאה טובה, ופחות או יותר זה מוכיח את עצמו, אבל אנחנו לא מושלמים, עוד יש לנו לאן להשתפר. רק עוד מילה אחת למה שאת הערת קודם, החדשות הטובות זה שיש יותר ויותר מקורות מידע זמינים באינטרנט. אנשים, גופים, גילו את האינטרנט ובהחלט מודעים לתרומה שלו לקידום עצמם, וכך אנחנו רואים יותר ויותר כתבי עת שמעלים את הארכיונים שלהם לאינטרנט. אם אני אקח דוגמה, קתדרה שנותן לנו המון מקורות במידע היסטורי, הארכיונים של מעריב ושל דבר על המשמר ועיתונים נוספים. באמת נזכיר את זה ששני עיתונים עדיין מסתירים את הארכיונים שלהם מהציבור, זה הארץ וידיעות אחרונות, ואולי זה הזמן להגיד, חברים, כשתפתחו את הארכיונים תגלו שאיחרתם את הרכבת, כי כבר דבר ומעריב נתנו לנו את האסמכתאות, ולא נלך לחפש גם בארכיונים שלכם. אז טוב, תודה רבה, תודה רבה לקהל. אני רוצה להגיד מילה אחת לסיום. המוקד של הדיון שלנו, גם הבוקר וגם בפאנל הזה, היה הנחת טוב הלב. ההנחה שאנשים שעובדים ועושים את הערכים של ויקיפדיה, עושים את זה בצורה הוגנת, בצורה אתית, בתום לב, שואפים לניטרליות. אני יודע שההנחה הזאת היא מעוררת ספקות ואפילו גיחוכים אצל חלק מאיתנו, אבל בסופו של דבר זה היופי של הפרויקט הזה. וכפי שאנחנו רואים פה, וגם מהדברים אני חושב המעניינים שאמר יון פדר, עובדה שזה עובד. אז הנחת תום הלב, לפחות בפרויקט הזה, עובדת ומצליחה לתת לנו תוצר יוצא מהכלל. אז תודה לפאנליסטים שלנו ותודה לכם. ממשיכים.